במגילת אסתר נאמר על המשתה של אחשורוש לעשות כרצון איש ואיש. חז"ל במסכת מגילה אומרים איש זה מרדכי שנאמר איש יהודי היה בשושן הבירה. איש זה גם כן המן שנאמר איש צר ואויב המן הרע הזה זאת אומרת שגם מרדכי וגם המן שניהם היו הממונים מטעם אחשוורוש על הסעודה לעשות כרצון איש ואיש שני ממונים על הסעודה השאלה הנשאלת איך ייתכן ששני אנשים אויבים כל כך גדולים יכולים לשתף פעולה בסעודה כזאת. הרי בסעודה היו הרבה לצערנו יהודים, כמו שאומרים חז"ל, שהרבבות רבבות של יהודים נהנו מסעודתו של אותו רשע. הם הלכו גם כן לחגוג יחד עם הגויים. עכשיו איך ייתכן שגם מרדכי וגם המן יגיעו למצב של שיתוף פעולה לכל הפחות לגבי היהודים? שמעתי מאבי מורי, זכר צדיק וקדוש לברכה, שאמר על כך משל יפה. היו היה איש אחד שנפטרה אשתו והשאירה לו בן קטן. והאיש הזה היה אוהב את הבן כנפשו. ולא טוב היות האדם לבדו, עבר זמן מסוים, והאיש הזה נשא אישה שנייה. האישה השנייה הייתה שונאת את הילד הקטן והייתה מתנכלת לו. היו יושבים לאכול, היא הייתה נותנת לאבא אה, חתיכת בשר גדולה ולילד הקטן לא נותנת לאכול בשר. הייתה מגישה לאבא כל מיני מטעמים ולילד הקטן לא. אבל האבא מצד אחד הוא אוהב את הבן, מהצד השני הוא לא רוצה לעשות מחלוקת עם אשתו. אז מה הוא היה עושה? כל פעם שהיא לא הייתה רואה, הוא היה לוקח מהצלחת שלו ושם אצל הבן. נותן לו בשר, נותן לו מטעמים, כל דבר. הבן מצידו מקבל כל מה שהוא צריך. אז הוא היה שמח. אבא שלו אוהב אותו ואבא שלו נותן לו. והנה עבר זמן והילד נהיה חולה הוא נהיה חולה במחלה קשה ובסופו של דבר ברוך השם הוא התאושש אבל הרופאים קבעו שהילד חייב לשמור דיאטה נו ואז האבא מביא, מביאה לו האישה כל מיני מטעמים כל פעם הוא מסתכל בצלחת של הבן אם היה לו שם איזה חתיכה קטנה של בשר, הרופא אמר לא לתת לו בשר, אז הוא היה לוקח לו את זה מהצלחת שלו. מביאה לו כל מיני מאכלים שזה לא בריא לו, האבא היה לוקח לו את זה. ואז הילד הקטן פרץ בבכי מר, והתחיל לומר לאבא שלו, אבא, עד היום ידעתי שהיא לא אוהבת אותי, אבל חשבתי שלכל הפחות אתה אוהב אותי, אתה בעדי. עכשיו אני רואה ששניכם קשרתם קשר נגדי. גם אתה, כשאתה רואה שסוף סוף היא נותנת לי איזה משהו טוב, גם את זה אתה לוקח ממני. גם אתה לא אוהב אותי, גם אתה נגדי. אמר לו אביו, בני, בני, אני אוהב אותך מאוד. היא לא נותנת לך בגלל שהיא שונאת אותך. אבל אני לא רוצה לתת לך בגלל שאני אוהב אותך, אני יודע שזה לא בריא לך. בסופו של דבר אמנם אנחנו עושים את אותו הדבר אבל היא עושה את זה מתוך שנאה אני עושה את זה מתוך אהבה הנמשל המן הרשע הוא שונא את היהודים ואז הוא מצווה לא לתת בשר בסעודה של היהודים כי הוא שונא אותם מרדכי מצידו יודע שהבשר לא כשר אז הוא מצווה לא לתת להם בשר ליהודים המן הרשע מצווה לא לתת יין ליהודים שיסתפקו בבירה מרדכי יודע שיין זה בעיה של סתם ינם או יין נסך לא לתת יין ליהודים וכן הלאה בסופו של דבר הם יכולים היו לשתף פעולה המן מצד השנאה ליהודים הוא רצה להמעיט כמה שיותר ומרדכי מחמת האהבה ליהודים הוא רצה להמעיט כמה שיותר מהייסורים שלהם אבל אנחנו צריכים פה ללמוד מכל העניין הזה מוסר הגמרא דנה האם באמת כל הגזרה שהייתה זה בגלל שנהנו מסעודתו של אותו רשע שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם אנחנו צריכים להתרחק מכל המסיבות של הגויים וכל הדברים שדומים לזה. חז"ל אסרו אפילו לשתות בירה למשל במקום שהגויים שותים בירה. אפילו שהבירה כשרה אף על פי כן אסור. אנחנו צריכים, יש גזירת חתנות, יש כל מיני גזירות חכמים שנועדו גם בשבילי גויים וכיוצא בזה הכל נועד להרחיק אותנו מאומות העולם שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם. כך אנחנו נתחזק בעזרת השם בתורה ויראת שמיים, אמן כן רצון.